היידה חברים שלי, עוד חפיסה ביום גשום. בואו נצא לקרב עם הסצל פריזמטיק שלנו. אוהב אתכם המון, בואו איתנו, פרק 22. יש לי הפתעה בסוף הסרטון. יצאנו לקרב. היידה חברים שלי, יצאנו לקרב, פרק 22. כל מי שלא עושה לייק, שיעשה לייק. תגידו בתגובות איזה סטים הייתם רוצים שנעשה כאן בערוץ, גם שנפתח, נעשה לכם פתיחות, נראה מה ניתן לשלוט. אוהב אתכם המון. ללא, היום ללא, פריזמטיק טראומטיק עשה לי טראומה בראש. ולהפתעה שלנו, אנחנו מתחילים סדרה של 151 סיני, לרדוף את הגנגר פיקאצ'ו. תהיו איתנו בפרקים הבאים, לייק, סאבסקרייב, עוקב, פולו, הכל הולך, אוהבים אתכם בארגזים, טריינרס קלאב ישראל, תעקבו אחרינו.